אבי משולם הוא איש מלא כוונות טובות, אבל הוא לא יודע איך לעשות כלום. הוא לא יודע איך לנהל, הוא לא יודע איך לדבר עם אנשים. הוא חמדן, הוא חסר טקט. הוא עם מודעות עצמית מאוד מאוד נמוכה. אבל הוא צולח את הכל. שום דבר לא עוצר אותו. נוטות החסד. מצחיק? על מה זה? לשואה. ואיך זה נגמר? לא, הספר. יש רק מעניין, יש רק הטרדות מיניות, יש רק עבירות, עבירות גזעניות נוראיות. זה מה שקורה אצלנו. חשבתי שיש לי בליטה. זאת אומרת, אני בודק את עצמי כל יום. אף פעם לא היה כלום. ופתאום... סרטן אשכים זה דבר נורא יכול להיות. מה יש לך בסנדוויץ'? גבינה צהובה. זה מהמכונה? בא לי גם. היום אני קשה לי לדמיין בכלל אופציה אחרת, אז קשה לי לשחזר לה איך בחרנו את דביר, אבל אני חושב שזה גם זה, וגם שחקן קומי נדיר, לא רק קומי, אבל קומי הוא נדיר בעיניי. חיפשנו מישהו בסופו של דבר, שיוכל להגיע למקומות מאוד קיצוניים, אבל עם זאת, שיהיה אנושי. בשעה שהוא עושה משהו נורא, שתוכל לראות את הילד הקטן והפגוע שעושה את זה. שתוכל להתאהב בו תוך כדי שהוא עושה משהו נורא. ודביר, מהשנייה שהוא נכנס לפריים, התאהבנו בו, גם איתן וגם אני.